מתרגשת היום בבוקר לפתוח מחדש את הביתן ההיסטורי של מוזיאון תל אביב. ונלך רגע אחורה בהיסטוריה. הביתן נחנך ב-1959. זה היה רגע של בגרות מוסדית, של מוסד שבעצם נוסד 27 שנים לפני זה, וזה כבר לא התאים לו לשבת בשני קומות של הבית הפרטי של מאיר דיזינגוף. זה חשוב להגיד ששם הוכרזה מדינת ישראל. כי שם, אמנם הוכרזה, נכון, ושם באמת הוכרזה ב-1948 מדינת ישראל. אבל המוסד הזה ב-27 שנים האלה גדל בכל מיני אופנים. נוסדה בו ספרייה גדולה, והאוספים שלו הוכפלו ושוכפלו, ונעשו בו תערוכות חשובות, ובעצם הבגרות הייתה להבין שהוא צריך לזכות, המוסד צריך לזכות במבנה שמתוכנן עבורו. הרגע השני של הבגרות זה רגע של בגרות עירונית. בעצם באותם השנים נבנית כיכר התרבות, וההבנה שלפי התכנון של סר פטריק גדס, שיש כיכר שבעצם מתכללת ומארחת את כל המוסדות התרבות, זה בעצם גם רגע של בגרות מאוד מאוד משמעותית, ואנחנו יודעים איך היום הכיכר הזאת פועלת ובאמת חיה. אז בעצם בשני רגעי בגרות האלה נחנך ב-1959 הביתן הזה, שהיה אמור להשתכפל כביתנים אחרים, להגיע עד לתיאטרון ולהיות למושב קבע של מוזיאון תל אביב. התוכנית בסוף לא יצאה לפועל, וכפי שאתם יודעים ב-1971 נוסד מוזיאון תל אביב במבנה אחר בשדרות שאול המלך, ושם יש כיכר תרבות אלטרנטיבית אחרת. הביתן הזה אבל המשיך ושימש כביתן אלטרנטיבי, אם אנחנו רוצים להגיד, מין אאוטפוסט למוזיאון תל אביב, ולאורך השנים התקיימו בו תערוכות, ואני חייבת להגיד שהיה גם שימש כגלריה מאוד נחשקת על ידי אומנים ואוצרים כאחד. ובאמת נעשו בו תערוכות של אומנים בינלאומיים, של אומנים ישראלים, קבוצתיות ולא. אבל במשך השנים המבנה סבל מכמה דברים. קודם כל, מלנסות להתאים אותו למבנה מוזיאלי, סגור, בלי אור. אז את כל החלונות שאתם רואים מאחוריי בעצם נאטמו, נוספו גלריות ובעצם נאטמו גם הגלריות, וגם נוספה מבואה שהייתה סגורה. על האדריכלות ידברו האדריכלים. אני רק רוצה להגיד שבמעשה הזה של החידוש ניסינו להחזיר עטרה ליושנה ולהחזיר את הערכים האדריכליים שקודשו במבנה הזה. ואם מישהו הזכיר פה את הכרזת המדינה, הערכים האלה של ההומניזם ושל המודרניזם ושל הליברליזם הם באים לידי ביטוי במבנה הזה, ואולי היום מאוד חשוב גם להזכיר אותם וככה ולחרות אותם בזיכרוננו. כפתיחה לביתן, בזכות התורם שגם תרם לחידוש, אייל עופר, וגם תמך בהבאת התערוכה של קומטי, אנחנו בעצם מציגים אחד האומנים החשובים בתקופה המודרנית לאחר מלחמת העולם השנייה, ואנחנו מאמינים שאותם הערכים עליהם דיברנו, שהם כל כך שבאים לידי ביטוי באומנות של אלברטו קומטי, הם הערכים שבאים לידי ביטוי גם באדריכלות של הביתן. לכן אין תערוכה מתאימה יותר בפתיחה מחודשת מאשר התערוכה של אלברטו קומטי. I'm sorry.
Hugo Daniel is the curator of Giacometti Foundation, and I'm pleased to invite him to say a few words. Thank you. Thank you, Tanya. And sorry also to make the presentation in English. The few weeks we spent here with my co-curator Ronili, Lostig-Steinmetz, and the team from the TAMA working on the exhibition did not let me enough time to comprehend fully the Hebrew language. So please, all my apologies for this. When Tanya, thank you Tanya for the introduction, approached the Giacometti Foundation with the project of an exhibition, retrospective actually, of the work of Alberto Giacometti in Israel here in Tama. The reaction of our director, Catherine Grenier, was enthusiasm to the idea of presenting Alberto Giacometti, someone who came about the age of 22 in Paris to study art and never left the city until his death in 1966. Someone like Giacometti who did not travel much. The idea to introduce his work more comprehensively to a larger audience is something that gave the foundation enthusiasm, and being today able to present it to a large crowd here in Tel Aviv is something we are happy about, we are thrilled about, and we are very grateful to the Tel Aviv Museum of Art to allow this kind of presentation. The Giacometti Foundation in Paris is the largest collection of the works of the artist in the world. It's worth more than, I hate to speak numbers, but it gives an idea of the scope of the work of the artist that belongs to the foundation. It's worth more than 10,000 works, including paintings, sculptures, of course, drawings, and photographs by other artists who document the work of the artist. Some of those works, not all of them, I reassure you, you won't go through all this collection, but to selection that build a full retrospective and goes through the various media of the artist. As I said, not only the sculpture, but the sculpture from the beginning until the end of his career. The sculpture he did in Paris when he arrived. Some of his paintings that are lesser known maybe, and even less known the drawings that were taken from the both collection of the Fondation Giacometti and the works that are already in the collections of Tama, with additional loans from the Jerusalem Museum. It's one thing, and I'll just end up on this word, because before we are introduced more intensively into the work of the artist, it's one thing to know the artists from a few examples of the works. That's something that I expect the Israeli audience was able to make through the collections or other venues of Giacometti's work. But that's something else to understanding through a comprehensive retrospective of his work. You'll see that there are a lot of realities and fantastic works, masterpieces beyond the working man and standing woman. And I hope that's the sense we also get from this retrospective, is that maybe especially for Giacometti, who expressed a deep interest in starting again and again on the same, every day he woke up with the same missatisfaction that he had to start again and to make the art according to the vision he had. And that's a sense that only a retrospective can completely give. And I hope that's some of the feeling that you have going through the exhibition. Anyway, we're very proud to present this to you today. We're happy of this collaboration of the Fondation Giacometti with the TAMA, and happy to introduce Giacometti to a larger crowd today. בתוך התערוכה הנהדרת.
רישומי הכנה כמובן, של יוצר גאון. הם קטנים ומחומים ומופלאים. בתקופה האבסטרקטית שלו. מאמן בסטודיו שלו. בצילום מוגזל. על כל הקיר. תמונה נהדרת. עבודה כהה שקצת קשה לראות אותה בצילום. From the Swiss region, he grew up in Stampa, that is in the Regalia Valley. He spoke already as a young boy. That also is something that you have to understand. Three languages. He spoke Italian and Regalia, that is the dialect from the Regalia Valley. He spoke French and German. He came to Paris in 1922 on the advice of his father, Giovanni Giacometti, who was a well-known artist associated with the post-impressionist art scene in... אנחנו בעולם השני. יש פה את העבודות היותר מוכרות. עדיין קשות לצילום, בגלל המבנה שלהם. אלה עבודות הרבה יותר מוכרות, זה מתפרסמו בכל העולם. העבודות האלה למעשה הביאו לו את הפרסום וההכרה הבינלאומית להזכה בערוב ימיו. פשוט נפלא. לא הכל מצטלם היטב, אני מתנצלת. ההשתקפות של האור בזכוכית יוצר בעיה. העבודות פשוט מופלאות. מרגש. בגלל הצבע של החוסר, זה הרבה יותר קל. אנחנו יודעים שיש יבוא. קבוצת הפסלים המרשימה ביותר. פשוט נפלא.
הלבנים מגרס. אלה שמצטלמים תחת זה. אלה שרוב פסולים יצוקים בברונזה. אלה כמובן העבודות שבאובססיביות כל הזמן הוריד מהן, וכרסם בהן והקטין אותן ונפלאות. אובססיה של אמר זה דבר נפלא. מהעבודות היותר מוכרות שלו. פשוט עונג מופלא. פעם האחרונה שראיתי תערוכה מקיפה שלו זה היה בשוויץ לפני די הרבה שנים. כמה טוב שיש כאן. ונעבור לעולם השני. מסתבר שממשיכים לפתוח תקתי במסיבת העיתונאים. מה לעשות? אבל הנה, יצירת מופת נוספת לכפר על זה. כסף שלא נשאר ממנו הרבה. איזה רעיון גאוני היה להביא אותו הנה. תודה למי שהגה אותו ותודה למי שביצע. באמת תודה. Komty est toujours revenu fidèlement auprès de sa mère, dans son village de montagne, pour reprendre son souffle, retremper son énergie et prendre ses distances. Stampa est un petit village du Val Bregalia, une vallée d'à peine 30 km qui descend du plateau des lacs d'Agadine à 1800 mètres jusqu'à Chiavenna, en Italie, à 300 mètres d'altitude.